איפה ישנם עוד אנשים כמו האיש ההוא אשר היה כערבות הבוכיות? איפה ישנם עוד אנשים כמו האיש ההוא אשר היה כערבות הבוכיות? לברגלות הנולד ליד הנחל בחורף שם בין ערבות בוכיות, הקיץ בנורות בצעי המים נפשו שירת על פני הנחל לדגה מקנה הסוף קרק לו עפיפות. וכשהיה נגיש מכיוון ערבות הבוכיות נתן סוכה ואבן במבצע האפורה בנה לו בית על מי הנחל תחנה הקים זרה שדות שלח אונו על פני הים ואוניות סוכר. אך יש אשר יניח כלי מלאכתו ויהיה פתאום נהיה לאיש אחר. איפה ישנם עוד אנשים כמו האיש ההוא אשר היה הערבות הבוכיות? צולמו בידי רשתות הטלוויזיה הזרות. שני הערוצים בישראל לא הציגו תמונה נאמנה של מסע הסתה. תמיד האמנתי שמרבית העם רוצה בשלום, מוכן ליטול סיכון לשלום, ואתם כאן בהתייצבותכם בעצרת הזאת מוכיחים עם רבים אחרים שלא הגיעו לכאן שהעם באמת רוצה בשלום. בשרב החובר
William Jefferson Clinton. Except with you next to me. Never in all my